אחינו הגאונים והצדיקים, בוקר טוב לכולכם. אומר שלמה, חכם מכל אדם, בני, אם תיקח אמרי ומצוותי תצפון איתך, להקשיב לחוכמה אוזניך, תתה ליבך לתבונה, כי אם לבינה תקרא, לתבונה תיתן קולך, מתבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא, כי השם ייתן חוכמה בפיו דעת ותבונה. הפסוק האחרון נראה לי החשוב ביותר מהשישה פסוקים שקראנו עכשיו. כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. מה זאת אומרת כי השם ייתן חוכמה או מפיו דעת ותבונה? הלא כדי שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם ואדם שכל, וכדי ללמוד צריך לעבוד, צריך ללמוד, צריך להתעמק, כמו שכתוב בתחילת הדברים, אם תיקח אמרי, אם מצוותיי תצפון איתך. אני גם צריכים פה להבין גם אמרי וגם מצוות, עוד מעט אני אסביר. להקשיב לחוכמה אוזניך, תתה ליבך לתבונה, אתה בא לשיעורים, אתה לוקח ספרים, אתה לומד, כי אם לבינה תקרא, לתבונה תיתן קולך. אתה, הדאגה שלך זה להבין את רצונו של השם יתברך. אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אתה מחפש את זה כאילו הדבר הכי חשוב שבעולם. אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. מה אנחנו מבינים? למה אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא? בזכות כל המאמצים האלה. אבל מה כתוב אחר כך? כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. אז אמור צריכים פה להבין, האם אני צריך לעשות מאמצים כדי לדעת רצון השם, או זה בא מתנה מאת השם יתברך. צריך להבין ולדעת שזה שניהם ביחד. בהחלט האדם זוכה אם הוא, יש לו באמת רצון טוב ללמוד, ועושה את כל המאמצים לדעת, ללמוד, לחפש, עמל רב. יש לו את עמל רב, אחר כך הוא מקבל במתנה מהקדוש ברוך הוא את ההבנה הנכונה. ואני רוצה להסביר לכם מדוע. זה מאוד פשוט. יש אנשים שהם חכמים וגאונים. יש אנשים חכמים פחות. הקדוש ברוך הוא נתן, לא כולם אותו דבר. יש אנשים שיש להם עיקרון פנומנלי. הם יכולים לקרוא ספר טלפונים ולחזור על כל המספרים אחרי שקראו את זה פעם אחת. זיכרון פנומנלי. אנשים שיכולים לעשות חשבונות. 127 כפול 28 פסיק 2, פסיק 25, פסיק 25, כמה זה עושה? יוכלו להגיד לך את התשובה מיידית. יש להם איזשהו שכל מאוד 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 מבריק. וגם האנשים האלה שהם חכמים כל כך, הם יכולים לעשות את השטויות הכי גדולות שבעולם. איך ייתכן? כי באמת, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. זאת אומרת, זה שאדם חכם, או בלשון של היום אינטליגנט, לא הופך אותו עוד לחכם ביראת שמיים. חכם בדרך חיים. חכם לחפש את האמת. את הדבר הזה, בתפילת הדבר הזה, צריך סייעתא דשמיא. יש לך שתי דרכים לעשות, שאתה מתלבט, אולי לפעמים אתם מתלבטים. מה אני עושה? מה אני עושה שנה הבאה? איפה אני לומד? איפה אני אלך לעבוד? אני אלך לעבוד, להמשיך ללמוד תורה. מה הכי נכון לעשות? התלבטויות מאוד מהותיות של החיים. אז איך אני אדע את התשובה? אני אדע את התשובה, כי הקדוש ברוך הוא נותן את התשובה. אבל באיזה תנאי? בתנאי שאני עושה עצמי עמל גדול ברצון לעשות את רצון השם. ואז אחרי כל המאמצים האלה, מה היינו מבינים? אז תבין יראת השם, לא תבין יראת השם. אז תבין אור שמח קשה, אז תבין פירוש ראשונים קשים. לא, זה לא מה שכתוב. אז תבין יראת השם. להבין יראת השם, זה
יותר קשה מלהבין תוספות. גם להבין תוספות צריך עמל. זה לא הולך בלי עמל. אם יש לי עמל של התוספות, זה גם יעזור לי, זה מסתרי, זה מדברים מאוד חשוב לדעת. זה גם יעזור לי להבין יראת השם. ואת אם אני לומד תורה, כל דבר תורה שאני לומד, ואני מודע ומודע שכל דבר תורה זה גילוי של השם בעולם. זה גילוי של השם. זה לא רק משהו שאני, שהם בני אדם המציאו. החוכמה של הראשונים, החוכמה של האחרונים, זה גילוי של השם. אם אני לומד את זה בהבנה שזה גילוי של השם, זה יעזור לי לזכות ביראת שמיים. אבל זה לא מספיק. צריך גם כן לעשות מאמצים ללמוד מוסר. ויש פה שני ספרים, בשתי תקופות שונות מאוד, ששניהם שמו את הדגש על החשיבות ללמוד ענייני אמונה ויראת שמיים. אמרו שלא כל כך פשוט כמו שאתה רואה, כמו שכתוב פה במשלה. משלה אומר לנו צריך לעשות הרבה מאמצים, הרבה לימוד, כדי לדעת את רצון השם. מה זה הרבה לימוד הזה? מה זה הרבה לימוד הזה? אז שניהם זה הרמח"ל והרב קוק. הרמח"ל כותב, תדעו לכם, שמה שאני מלמד לכם זה שום דבר לא חדש. אלא שאנשים שוכחים אותו מרוב שרגילים בו. עכשיו זה הוא אומר, כדי, אבל זה לא, זה המחשבתה האמיתית שלו, שגם יראת שמיים צריך לימוד אמיתי. והרב קוק כותב דבר שמשלים את דברי הרמח"ל. הוא כותב, כשאנחנו שומעים את המילה אהבת השם, יראת השם, ענווה, חסד וכו', אנחנו יודעים את המילה, אבל לא יודעים בדיוק מה כלול בתוך המילה הזאת. אנחנו לא מבינים את כל המשמעות שיש בתוכו. זה כמין קליפה שאנחנו, שמין קליפה, אנחנו מבינים את המילה, יראת השם, אבל מה זה באמת יראת השם? מה זה אדם שירא שמיים? איזה סוג של חיים אדם שיש לו יראת שמיים? אז בתחילת הדרך מבינים בצורה יראת שמיים. אני קם לתפילה, אני אדם ירא שמיים. אתה מגיע לרמה קצת יותר גבוהה, אני לא רק קם לתפילה, אני גם מכוון בתפילה. זה כבר יתחיל להיות יראת שמיים. אחר כך אדם מתקדם עוד קצת יותר, ואז הוא מבין שהוא צריך לעשות עוד מאמצים גדולים כדי להבין גלותו של השם יתברך, כדי לנסות ולהבין מה זה יראת שמיים. וזה דורש לימוד גדול מאוד. זה לא דבר שנקנה בבת אחת. אבל כשאדם עושה את המאמצים האלו, ובסוף מקבל אותם במתנה מאת השם יתברך. זה מה שכתוב. עוז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. למה? כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. וכשאתה לומד תורה, אנחנו צריכים להיות מודעים. כל תורה שאנחנו לומדים, כל פסוק שאנחנו לומדים, עוד פעם, כל ראשון וכל אחרון שאנחנו לומדים, כל דבר שהוא בא להסביר את תורת השם יתברך, אנחנו צריכים להיות חדורי אמונה שזה גילוי של דבר השם בעולם הזה. זה הגילוי שלו. אנחנו ודאי פסוק במשלי זה גילוי, אבל גם קטע בגמרא זה גילוי. גם קטע ברש"י זה גילוי של השם יתברך. ואם אנחנו לומדים ככה, אנחנו נקבל את המתנה הנפלאה מהשם יתברך, להבין יראת השם, למצוא דעת אלוקים, כי אנחנו יודעים, כי השם ייתן חוכמה, שהשם אוהב אותנו, אוהב כל אחד מאיתנו, ונותן לנו את החוכמה האמיתית, שהיא לדעת מה רצונו שנעשה בעולם. תודה רבה רבותיי.